זה מחסור מאוד גדול שאנחנו מנסים להדחיק אותו. בשבוע שהיינו איתה בבית חולים וראינו אותה איך שהיא נאבקת על החיים שלה, זה היה שלב מאוד קשה. כיום אנחנו פשוט נמצאים בשלב שאפשר להגיד שהוא מעין הדחקה. אנחנו ממש מדחיקים את זה כי אנחנו פשוט לא מעכלים שפתאום ככה בגיל כזה היא נעלמת. אנחנו מדברים עליה בזמן הווה, שהיא נמצאת פה, שהיא איתנו. אנחנו פשוט לא מעכלים. היא תמיד אהבה לעזור לאחרים, לעשות חסד, לסייע לנזקקים. הייתה מדריכה בבני עקיבא, הדריכה תלמידים, עזרה לתלמידים, עזרה לילדים. וזה ברור מאליו שזה מה שהיא תעשה. בשביל זה, מרגע התראה, עניין של 20 שניות, היא לא תצטרך אפילו הרבה לחשוב. זה מה שהיא החליטה שהיא עושה, ומיד היא עשתה את זה. שחיבקה אותו, ובזה היא הצילה את החיים שלו. ואני רוצה להאמין שאולי, אולי באמת הבת שלי תהיה הקורבן האחרון, ואולי מלמעלה היא תעשה שבאמת יהיה שקט. אבל בד בבד לא צריך להתלהב וישר לשחרר 900 רוצחים. ה-900 רוצחים האלה, במידה, והצטרכו לאסוף אותם, זה ייקח הרבה מאוד דם והרבה מאוד שנים עד שיאספו את כל הרוצחים האלה חזרה. بقول لهم يحيوا ضميرهم ويعملوا بجدية على السلام، يعملوا سلام بجدية، مش يقعدوا يتلعوبوا بس كلام وحبر على ورق. احنا بدنا سلام بجدية وبضمير، كل واحد ياخذ حقه. نعم. هذا ابن محمد، هذا ابن هاني، هذا ابن بسام، هذا ابن محمود، هذا ابن راجح وهذا جبر بن سلفي، وهذا محمد ابن بن. انا بوجه النداء هذا لكل الزعماء والملوك والرؤساء اللي بتكتلوا على الكراسي وبدهم كراسي، يحنوا على الشعب الفلسطيني، يحنوا علينا بصفه عامه، يعني يحنوا علي انا كأم فقدت 5 من بيتي ويقفوا بجنب. طب احنا من وين نعيش؟ لقيت صرنا نخاف نخش، انا صرنا نخاف في الليل نطلع. انا من كبار حطيته ما احنا ودينا ما دكتور.